שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על מה הקשר בין חרדות לבין דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לבין מצב דיסוציאטיבי. מה הקשר ביניהם? למה כל הזמן אני אומרת שזה בעצם אותו דבר ואנשים מתעקשים ואומרים כן, אבל יש לי דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, אבל אין לי חרדות. זה לא קשור, גם לא היו לי חרדות. אז מה הקשר? למה אני עדיין מתעקשת שצריך לטפל בחרדה בשביל לטפל בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? אני הולכת להסביר את הכל בסרטון, בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. אנשים שסובלים מדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה מתקשים להבין את הקשר בין זה לבין חרדות. זה לא הגיוני שאני סובל מתחושה של ניתוק, מדיסוציאציה, ואת אומרת לי שזה קשור לחרדות. מי שסובל מדיסוציאציה יודע שחרדות לעומת דיסוציאציה זה באמת כלום. אז מה באמת הקשר ביניהם? הקשר בין חרדות לבין דיסוציאציה, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, זה שהם כולם נובעות מאותו מנגנון במוח. במוח שלנו יש חלק שנקרא האמיגדלה. האמיגדלה היא אחראית על ההישרדות שלנו. לא אחראית לא על זה שנהיה מאושרים, לא שמחים, לא כלום. רק על ההישרדות שלנו. ברגע שהאמיגדלה מזהה סכנה, היא משחררת כמות מאוד מאוד גדולה של אדרנלין שנועד לעזור לנו להתמודד עם הסכנה. במידה ואין סכנה, אנחנו נרגיש את האדרנלין בגוף שלנו כתסמינים של חרדה. את כל הנמלול והזרמים והדפיקות לב והקושי בנשימה, כאבי בטן, כאבי ראש, כל זה חלק מהתסמינים בגלל האדרנלין הזה שמשתחרר בכמות מאוד גדולה, במהירות מאוד גדולה, ונועד לעזור לנו להתמודד עם סכנה. אך מכיוון שאין סכנה, האדרנלין לא מתפרק כמו שהוא היה אמור להתפרק, שזה בעצם דרך זה שאנחנו נרוץ או נילחם, ואז אנחנו בעצם מרגישים את האדרנלין בגוף שלנו. מזרז את הגוף שלנו להתחיל לפעול, אבל בפועל אין לנו בשביל מה לפעול. המנגנון הזה, ברגע שיש לחץ מאוד מאוד גדול או פחד מאוד מאוד גדול, אז כשאנחנו עוברים רף מסוים, כל אחד יש לו את הקיבולת שהוא יכול להכיל לחץ ופחד. ברגע שעוברים רף מסוים, זה מגיע להתקף חרדה. מגיע להתקף חרדה, קלאסי, רגיל, מי שחווה את זה פעם יודע, ואז יש כל מיני עוצמות של התקף חרדה. ההתקף חרדה הכי חזק, העוצמה הכי חזקה, בפיק של ההתקף חרדה הכי חזק, שם יהיה מצב של דיסוציאציה. יהיה דה-פרסונליזציה או דה-ריאליזציה או שניהם. יהיה בעצם תחושה של ניתוק. ואז אנחנו לא נרגיש את ההתקף חרדה, כי אנחנו נהיה ממש מנותקים. אז הדיסוציאציה הוא, אפשר להגיד, השיא של ההתקף חרדה. בגלל שהם מגיעים מאותו מנגנון. בגלל זה יש ביניהם קשר. הדיסוציאציה גם מגיעה מתוך אותו מנגנון, מתוך האמיגדלה. בעצם המטרה של הדיסוציאציה, של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, זה להגן עלינו מתחושות קשות. להגן עלינו מהסכנה. בעצם המוח שלנו מבין שיש סכנה, והוא חייב להציל אותנו כדי שנשרוד, ולכן הוא מפעיל את המנגנון הזה, את המנגנון של הדיסוציאציה. ואז שואלים, אז מתי אנחנו יודעים מתי זה חרדה, מתי זה דיסוציאציה? זה תלוי בעוצמה של הלחץ, הפחד, הסכנה. עד כמה הסכנה גדולה. וככל שהסכנה גדולה יותר, כך יש יותר סיכוי שאנחנו נרגיש דיסוציאציה. וככל שהסכנה קטנה יותר, כך אנחנו נרגיש רק לחץ, פחד ותסמינים כאלה. זאת אומרת, הם הכל על אותה סקאלה, על אותו רצף, וזה מגיע מאותו מנגנון בסופו של דבר. גם החרדה וגם הדיסוציאציה מגיע מאותו מנגנון, מאותו חלק במוח שנקרא האמיגדלה, שנועד לזהות סכנות ולפתור אותן. ולכן, בגלל זה תמיד אני אומרת, אם אתם סובלים מדיסוציאציה, אין מה לטפל בדיסוציאציה עצמה, בגלל שהדיסוציאציה מגיעה מתוך סכנה. גם חרדות, בדרך כלל אין מה לטפל בחרדה עצמה, חוץ מחרדה קלאסית, שאז אנחנו רוצים לקבל כלים להתמודדות מול התקפי חרדה. אבל העניין מול חרדה גם זה למצוא
כשאומרים מה השורש, זה בעצם למצוא את הסכנה. מה מכניס את המוח שלנו למצב של סכנה? מה גורם למוח שלנו להגיד שעכשיו אנחנו נמצאים בסכנה? מה גורם לנו להגיד שאנחנו נמצאים בסכנת חיים, כשבפועל אין שום סכנה? אז צריך להבין מה מגרה את המוח שלנו לחשוב שאנחנו במצב של סכנה, ולפתור את זה, בעצם להסביר למוח שלנו שאין כאן שום סכנה. וברגע שהמוח שלנו יבין שאין סכנה, המנגנון הזה ייסגר. לפעמים הוא לא נסגר עד הסוף, כי בעצם אנחנו רק הורדנו את העוצמה של הסכנה. אנחנו אמרנו, אני לא אמות מזה, אבל אולי אני אסבול. אז אנחנו לא מרגישים את העוצמות הגדולות, אנחנו מרגישים אותם עדיין קצת. אז צריך ממש להעלים את הסכנה. ממש להסביר למוח שלנו שאין שום סכנה ממשית. אני לא הולכת למות, אני לא הולכת להשתגע, אני לא הולכת לסבול, אני לא הולכת להתעקע ככה כל החיים. לא. אני לא נמצאת בסכנה, הכל בסדר איתי, אני בריאה, שלמה, הכל תקין, ואני הולכת לחיות חיים טובים, מאושרים ומלאים בהנאה וכיף. אז אם אתם סובלים מדפרסונליזציה דה-ריאליזציה, או שאתם סובלים מחרדות, זה אותו מנגנון, פשוט סקאלה אחרת. לפעמים אנשים בחרדות שואלים אותי, אבל איך אני אדע אם אני כבר לא בניתוק, אם אני כבר לא בדיסוציאציה, אם אין לי דפרסונליזציה דה-ריאליזציה? האמת שזה לא כזה משנה. זה פשוט על הסקאלה. זה לא משנה איפה אתם עומדים על הסקאלה. עדיין מה שצריך לעשות זה למצוא את מה שמסוכן ולפתור אותו ולהבין שהוא לא מסוכן. ואז זה ייפטר. לא משנה אם זה חרדות, לא משנה אם זה ניתוק, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. עדיין ברגע שאנחנו נפתור את הסכנה, שאנחנו נסביר למוח שלנו שאין סכנה והכל בסדר ואנחנו בטוחים, אנחנו מרגישים סייף, אנחנו בטוחים, אנחנו במקום בטוח, אנחנו לא נמצאים בסכנת חיים. ברגע שאנחנו נסביר את זה למוח שלנו והמוח שלנו יקבל את זה ויבין את זה, אז גם כל התסמינים ייעלמו. זהו, נשמע פשוט, זה באמת פשוט, זה לא כזה קל. בגלל זה אני תמיד ממליצה ואני אומרת, קחו איתכם איש מקצוע שילווה אתכם, כי הוא יודע איך לעשות את זה. הוא יודע איך לגרום למוח שלכם להבין שאתם במצב בטוח. זה יכול להיות מטפל, זה יכול להיות מאמן, זה יכול להיות, יש כל כך הרבה שיטות. הכי חשוב למצוא מישהו שמבין במצב שלכם, מבין בחרדות או בדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה. למרות שבדפרסונליזציה, דה-ריאליזציה זה לא חייב, אבל לפחות מישהו שיבין בחרדות. ממש שזה יהיה התחום העיקרי שהוא מתעסק בו, ושיש לכם חיבור עם אותו מטפל או מטפלת. זה הדבר הכי חשוב. במידה ואין לכם חיבור עם המטפל או מטפלת, הלכתם למישהו רנדומלי שהתאימו לכם אותו, או שהמליצו לכם, אבל אין לכם חיבור, לא בדקתם ובחנתם ובחרתם במטפל הזה ספציפית, כנראה שהטיפול לא יעבוד. אם בחרתם במטפל מכורח הנסיבות, מסיבות כלכליות, בגלל המלצות, בגלל שהלכתם לאיזשהו מקום שמתאים לכם את המטפל ובוחר אותו בשבילכם, ולא אתם בחרתם, יש סבירות מאוד גבוהה שהטיפול לא יעבוד בגלל זה. ואם אתם מוצאים את עצמכם בטיפול עם מטפל, אבל אתם הולכים ושואלים שאלות ובודקים באינטרנט עם מטפלים אחרים, סימן שאתם לא 100% סומכים על המטפל הזה, ואתם לא 100% מאמינים בו, ואתם לא חושבים שהוא באמת מקצועי ויכול לפתור לכם את זה. כי אם הייתם מרגישים את זה, הייתם כנראה שואלים אותו, ולא מחפשים תשובות בחוץ. ואז, אם אין לכם באמת אמון במטפל, אתם לא מתמסרים באמת לתהליך, ובאמת למה שהמטפל הזה אומר, ואז סבירות גבוהה שהטיפול והתהליך לא יצליח. אז אל תבזבזו זמן, כסף, אנרגיה, אל תבזבזו את זה. לכו לטיפול משמעותי, אפקטיבי, יעיל, טיפול שמתעסק בחרדות, ועם מטפלת שיש לכם חיבור איתו או איתה. מאמנת, מה שתרגיש נכון, פסיכולוגית, לא משנה, שיש להם הכשרה לחרדות, מתעסקים בחרדות ספציפית, ושיש לכם חיבור איתו או איתה, ואתם מרגישים שהוא מקצועי, אמין, ויכול באמת לעזור לכם ולפתור את זה. אני מקווה שהסרטון הזה ענה לכם על השאלה. אם יש לכם שאלות נוספות, תכתבו לי אותם כאן בתגובות ואני אענה לכם. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יעזור לעוד אנשים אחרים. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ.
וניפגש בסרטון הבא. ביי!